שעוד עולה ויסנו והיא שעומדו לבסנו ולנו שלא אחד בלבוד עומד עלינו לך מסנו אני יודע שאתם לא אוהבים לשמוע ציונות, אבל בכל זאת כמה מילים נקיות. אנחנו יוצאים למבצע במרחק של אלפי קילומטרים מהארץ כדי להציל ישראלים. וזאת רק בגלל שהם ישראלים ויהודים. מפני שאם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה בשבילנו. זה מבצע ארוך ומסובך, ואני רוצה להדגיש שהצלחת המבצע או כישלונו תלויים רק בנו. אני מאמין שנצליח, שנחזיר את האנשים האלה בשלום הביתה. שיהיה בהצלחה. התנ"ך, הספר הנמכר ביותר בעולם. התנ"ך הוא גם הספר העתיק ביותר שנמכר בעולם. אין ספק, עם ישראל הוא עם נבחר. עם ישראל הוא לא עוד סתם עם רגיל. כל כך הרבה דברים בלתי רגילים קרו לעם ישראל, שזה כמעט בלתי אפשרי שהוא סתם עם רגיל. עם ישראל הוא עם סגולה, וזו הוכחה חיה לקיומו של הקדוש ברוך הוא. התנ"ך, הספר מההתחלה. אין ספק, צילם תמונה? לא. עם ישראל הוא עם... איך זה הלך? טוב. עם ישראל הוא עם נבחר. יונתן, בוא שנייה לעזור לי במשהו. לא, אני באמצע. עם ישראל הוא עם נבחר. לא לגעת במצלמה, באמת. ישראל הוא עם נבחר. מצלמים. לא לצלם.